הביא אותו בזמנו הרב סבא שלי ששמו היה רב שלמה הרבס, ואז אנחנו כולנו גדלנו על רקע החסידות הזאת, חסידי צאנט, בובו ושיניה, וזה היה הדינסטיה של משפחת הלברשטאם, הרב הלברשטאם. ואין בצעירותי ובכן עברתי את החדרים ועברתי את הלימודים בישיבות של צאנט, וקיבלתי שם בגיל יותר מאוחר, קיבלתי את היתר הוראה. אתה יכול אולי לציין בשנים? אז נולדתי בתרעד, 1913, ומתרעד עברתי את בית ספר, את הצד החרדי וגם כן את הצד הלא חרדי. זאת אומרת, למדתי בבתי ספר הממשלתיים, לתיכון לא הלכתי, למדתי באופן פרטי ועשיתי את כל הבחינות וגם בחינות הבגרות. עשיתי, ואחר כך בינתיים למדתי בישיבות וקיבלתי את הסמיכות, ובאופן מקביל אחר כך הלכתי לאוניברסיטה יגילונית בקרקו. תציין אולי את השנים שמתי קיבלתי סמיכות? בערך, קיבלתי ב-1932-3, לפני שהלכתי לאוניברסיטה. אחר כך הלכתי לאוניברסיטה ולמדתי מדעי אוריינט, וזה שלקח, וגם מדעי היסטוריה. במדעי האוריינט למדתי את השפות עברית, ערבית, פרסית וטורקית. איזה אוניברסיטה? זה האוניברסיטה יגלונית, האוניברסיטה הידועה בפולין. וסיימתי... איזה עיר? איזה עיר הייתה אוניברסיטה? בעיר קרקוב. בעיר קרקו, עיר של רמה, של רבי משה איסרלס, אחד מהגדולי עוסקים בפולין. אחר כך, כשסיימתי את זה בערך ב-1937, קיבלתי את המאסטר של 87, ואחר כך עבדתי על הדוקטורט בשפות שמיות ואינדו-אירופאיות. אבל באופן מקביל למדתי גם היסטוריה, וגמרתי היסטוריה, והתחלתי לעבוד כמורה, והיה פרופסור של גימנזיום, שהיה גימנזיום תרבות בקרקוב. בינתיים פרצה המלחמה, אני בשעת המלחמה חזרתי מקרקוב לנובסון, שאיפה עכשיו גרו ההורים, אבל כשנכנסו הגרמנים, אז הייתי יחד עם הגרמנים בערך חודשיים וראיתי לאן זה יוביל. ובכן, השפלה, הקאות, רצח, מעצר, כל אותם הדברים שאחר כך הלכו והתפתחו. אז ובכן, החלטתי שיש צורך לברוח וברחתי מפולין הכבושה על ידי הגרמנים לפולין, לחבל פולין שהייתה כפושה על ידי הסובייטים. עברתי את הנהר, שם הנהר אחת מהנהרות היובלת של נהר ויסלה הפולני, אז עברתי, נעצרתי על ידי הצבא הרוסי והייתי במסר. כמובן זה היה בגבול, נעצרתי בגבול החדש בין גרמניה ורוסיה הסובייטית. ואחרי המסר הזה הובלתי למסר הראשי בלבוב, עיר לבוב, ומשם שלחו אותי לאודס. אני נסרתי בחשד שאני מרגל גרמני, מכיוון שמצאו אצלי את הדיפלומה של שפות, ושמה למד את השפות, ובדי אתה מה שהם היו קוראים שפיון. ובכן, מלבוב אנחנו הוברנו, והיו למעשה פליטים יהודים פולניים, והוברנו כולנו לאודסה. ובאודסה, אנחנו ישבנו באודסה בערך שנה וחצי, ואחר כך קיבלנו פסק של 5 שנים עבודת פרך באזורים סוב-ארקטיים, על יד
סיביריה, לאורל, סיביריה, ושם עבדנו עבודת פרח, עבודת פייה, כל, על פי רוב הם קיבלו 5 שנים. העבודה כמעט הייתה כל כך קשה שרובם או מתו, או היו בבתי חולים, שלא היו בתי חולים לא מודרניים, ושם גם נפטרו. בינתיים, זה היה 1941, אני נסרתי ב-39. ב-41, באמצע 41, היחסים בין רוסיה הסובייטית, אנחנו יודעים, התקלקלו, והתחיל מבצע ברברוסה, המבצע המפורסם, והגרמנים, הנאצים, פלשו לרוסיה. ובכן, בינתיים היו יחסים בילטרליים בין צ'רצ'יל וסטלין. בלונדון אנחנו יודעים שהיה ממשלת פולין הגולה. ממשלת פולין הגולה בראשותו של ראש הממשלה שיקורסקי, תחת השפעתו של צ'רצ'יל, התחיל לנהל מסע ומתן בקשר להתהוות ליצירה של הצבא הפולני ברוסיה, וכן הוחלט לעשות צבא פולני אוטונומי ברוסיה, שהוא היה אחר כך היה צריך לצאת ולהילחם יחד עם הרוסים בחזית המזרחית. אז כתוצאה מההסכם בין שיקורסקי וסטלין, באה החנינה, האמנסטיה, ואנחנו יצאנו מבתי הסוהר אלפים, והפולנים התחילו בגיוס, בחיול. אז כמובן גם אני התחיילתי, והואיל והייתי מומת לרבנות צבאית עוד בפולין לפני המלחמה, מיד קיבלתי את המינוי בצבא הפולני שקם ברוסיה. וכן באותו זמן גם כן הפולנים קיבלו כ-4,500 חיילים יהודים שהיו בצבא, והיו עוד רבנים צבאיים, אבל הועיל והם לא, הרוסים לא היו מסוגלים לספק לנו לא נשק ולא לבוש ולא אוכל, אז הם הסכימו שכל הצבא, זה היה צבא אנדר, שכל הצבא יעובר למזרח הקרוב. ואז אנחנו עברנו, יחד עם אני הייתי בין הקבוצה החלוצים, שעברה מקרסנובות שעל יד הים הכספי עם כל הצבא, לפחלבי באיראן. וכן עברנו, אחר היינו באיראן, כל הצבא עבר לאיראן, מאיראן הם עברו לאיראק, ומאיראק באנו לארץ ישראל, וכאן הצבא, צבאות אנדרס התחילו להתארגן כקורפוס פולני השני, שהיה צריך אחר כך לצאת למלחמה באירופה. וכן באותה תקופה הייתי רק צבאי, זה היה בערך כ-70-75 אלף חייל, ובתוך זה היו 4,500 יהודים. וכן כשבאנו ארצה, כמובן התחילה ההתארגנות, וההתארגנות הסופית הייתה בעיראק. אז היינו כמעט 3/4 שנה בעיראק, וכאן שם באתי למגע עם יהדות עיראק. ואחרי כן, אחרי סיום ואחרי ההעברה מעיראק בחזרה לארץ ישראל, הרבה יהודים נשארו כאן בארץ, והם עזרו, הם היו חיילים, מעט קצינים, אבל רוב החיילים, שעזבו, פרשו מהצבא הפולני ונשארו כאן בארץ, והם היו הגרעינים לצבא הגנה לישראל, ורובם היו בהגנה צבא ישראל. אני מאותם היהודים שנשארו נאמנים לפולין, אני כרץ הצבאי שהשבעתי אלפים, שהשבעתי ברוסיה היהודים, אז נסעתי יחד איתם לאיטליה. דרך אגב, כאן הייתה בריגדה פולנית שנלחמה בטוברוק, במרסמת רוך,
שהם היו שרידים מהצבא הפולני. צבא שיקורסקי שנלחם בצרפת. וכן אנחנו כל הקורפוס שמנה 70 אלף בקיצור הועבר לאיטליה, ובין איטליה אנחנו נלחמנו מדרום איטליה עד סוף המלחמה, וזה היה סוף 43 עד 45, והצבא הפולני התפרסם במיוחד בקרב הגדול ביותר שהיה במונטה קסינו, וזה היה הלו הקשר הגורדי של החזית המערבית איטלקית שהייתה צריכה לכבוש את כל איטליה, ובאמת הצבא הפולני הגיע מן הדרום עד לבולוניה, כבש, ואחר כך בתום המלחמה הוא עוד נשאר בפולין. בתום המלחמה ביקשתי העברה לארץ ישראל, בארץ ישראל היה בסיס של הצבא הפולני, בסיסים, ואז הייתי הרב של בסיסים, קיבלתי את כל אותות הצטיינות שקיבלנו, ונשארתי כאן בארץ והשתחררתי ב-1947. כאן הכרתי בחורה ירושלמית, שילידת ירושלים, התחתנתי כאן, וכפי שהזכרתי קיבלתי גם כן רישיון לנישואים עם קצין, הייתי קצין וקפטן, ואחר כך קיבלתי מייג'ר, והיום אני הראיתי לו, קיבלתי אלוף משנה מצווה מממשלת פולין החדשה. אז וכן כשבאתי והשתחררתי, אני לא רציתי להיות רב, הייתי מספיק רב, רציתי להקדיש לפי הקפליפיקציות שלי לחינוך, והתחלתי בחינוך, אז נכנסתי לחינוך, וקודם כל הייתי בעפולה בחינוך, ואחר כך עברתי לירושלים וניהלתי בית ספר תיכון שפיצר. אני הקדשתי, שפיצר זה היה בית חנה, וניהלתי את בית הספר. אחר כך קיבלתי הזמנה לאוסטרליה, זה היה את בית ספר התיכון שפיצר, ניהלתי מ-1950 עד 56. זה היה ברחוב, לא רחל אמנו, זה היה ברחוב הבוכרים. שם זה היה בית ספר שנקרא בית חנה, ברחל אמנו היה בית ספר יסודי, וגם שם היה תיכון עם יסודי, שהוא היה, והיסודי היה בתוך הארמון, הסס הזה עם לחי ועם... דרך אגב, אתם יודעים שבתוך הצבא שאני באתי גם באו הרבה, גם בגין, ובגין היה, לא, היה גר לא רחוק כאן, ברחוב אלפסי, והיה עובד כפקיד בקצין העיר הפולני, ושם איתו נפגשתי מדי פעם בפעם, הוא היה מה שאומרים חייל, כן היה חייל, אבל חייל פקיד, ואחר כך הוא השתחרר בעיה שלמה. לא, כן, הוא לא, מבחינה צבאית הוא לא היה מתאים, דרך אגב הוא לא נתקבל בצבא פולני בראשונה, מכיוון שהוא גם כן היה בצפון, עבר אותה דרך הייסורים שכל היהודים עברו, ואז הוא נתנו לו, אחר כך היה את הפרוטקציה של גנרל אנדר שיקבלו אותו לצבא, מכיוון שחיפשו אותו ה-NKVD הרוסי. מתי נסעתי לאוסטרליה? לאוסטרליה נסעתי ב-1957, מכיוון שיצאתי מהארץ עוד ב-67, והייתי במלברן, ארגנתי שם שוב את החינוך היהודי הלאומי דתי, וייסדתי בית ספר יסודי, תיכון וסמינר המורים, והייתי שם מנהל של כל אותם הדברים, והיה לי מספיק להיות שם בערך כ-5 שנים, וחזרתי ארצה. חמש שנים כמעט הייתי באוסטרליה, ועד היום הזה יחסים טובים, ויש שם בית ספר שנקרא יבנה, והמורים שהיו ביבנה הם היו הבוגרים שלי של הסמינר המורים שאני ייסדתי. בקיצור, חזרתי לארץ ישראל וקיבלתי את ההצעה לנהל את אבלינה דרוצ'יל, ובאותו זמן... זה היה בשנת 1961?
זה היה ב-1961, מ-1961 בקיצור ניהלתי את הבית ספר עד 1978-9. אתה לא מסתכל על יום הראשון שלך, להתרשמות. אוקיי, אני קיבלתי, הבית ספר היה למעשה בית ספר כמעט לפני חיסולו, זה לא, הבית ספר היה אנגלי, וזה לא היה בית ספר ממשלתיות ולא נכנס, אז היה, מצבו היה קשה ומספר התלמידים היה קטן מאוד, וכן אז דיברו על מיזוג של בית ספר אבלינה דרוצ'יל עם בית ספר יסודי של אפרטה, והמיזוג בא לזה שאגודת אחים לונדון, שהם היו אפוטרופסים על בית ספר אבלינה דרוצ'יל, הם הסכימו על המיזוג ואני נעשיתי למנהל של בית הספר, והבית ספר בעזרת השם התחיל להתפתח מבערך כ-90 תלמידים שהיה כל בית ספר עד 800 תלמידים. אני עזבתי את בית ספר, אז זה היה בית ספר תיכון, אני כבר הייתי בין הראשונים שהכניסו את חטיבות הביניים, ואז היה בית ספר חטיבת הביניים פלוס החטיבה העליונה, ובית ספר הגיע בערך ל-800 תלמידה. היו בערך 27-28 כיתות, בחטיבת הביניים ובחטיבת התיכון. עכשיו בית ספר הזה נפרד מאיתנו, מכיוון שבתוך הבית ספר הייתה קבוצה גדולה של מכוננות, ובינתיים הועיל ו... כמה חטיבת ביניים, עיריית ירושלים לא רצתה לדאוג למכוננות. אז לא רצתה לדאוג, זה היה לי שם מלחמה איתם, אבל לברוך השם, המכוננות הועברו ונוסד בית ספר עמליה, שהוא היה למעשה, זו הייתה בת של בית ספר אבלינה דרוצ'יל, עוד אנחנו, אני העברתי מכיוון שאני לא רציתי שבית ספר שלי יהיה מפוצל, אז קמה עמליה, וזה היה אחת מהיהודים העשירים, יסלסון, שהוא באמת תמך בעמליה. וקרא לה על שם אמו. על שם, כן, עמליה, אתה בקי בעניין. וכן, בית ספר הזה, היה בית ספר גדול, תודה רבה לך. אז ובכן, אחרי שהבית ספר נפרט, אז אנחנו נשארנו בית ספר אבלינה דרוצ'יל, החטיבה עברה לעמליה, ואחר כך עמליה נפחה לבית ספר נפרט, עם הנהלה נפרדת וכדומה. מה נשאר בית ספר אבלינה דרוצ'יל אחרי שהפכת לבית ספר נפרט לעמליה? לא, זה היה, זה עמליה, זה היה, אם אינני טועה, היא הייתה באבלינה דרוצ'יל גם. לא, אני רוצה לשאול, איזה חטיבות נשארו באבלינה דרוצ'יל? רק התיכון. ועכשיו חידשו את החטיבה הביניים. ואנחנו באמת היינו הראשונים שהיינו צריכים לעבוד על הסילבוס החדש של חטיבות הביניים. לא ידעו איך לאכול את זה. אוהיל, הייתי איש חינוך, הבדתי גם כן תוכנית לימודים בשביל חטיבת הביניים של אבלינה דרוצ'יל. וזהו, הלו, אני לימדתי בעצמי ערבית ואבלינה דרוצ'יל וגם כן היסטוריה, זה היה מקצוע שני שלי, המאסטר שני, שני בפודמו. אז ובכן, היה לי קל, הייתי הלו מעורב בחינוך עוד מ-37 עד 39 הייתי מעורב בחינוך התיכוני בפולין, בקרקוב. בתי ספר של תרבות. אז לכן הדברים היו לי נהירים, ולכן גם כן שלחו אותי לפני זה לאוסטרליה לייצד בתי ספר. הייתי רוצה לשאול, אתה הגעת לבית ספר, בית ספר שהוא בית ספר לבנון. כן. אולי אתה יכול לספר את המורים, היו מורים גברים, נשים, מה הרקע שלהם, לא תקשו לי. בראשונה רוב המורים היו מורים נשים, והמגמה הייתה אנגלופילית.
מכיוון שהבית ספר למעשה הוא נוסד על ידי האגודת אחים לונדון, ובית ספר הוא היה בית ספר שעשה עבודה חלוצית ראשונה בארץ. הוא נוסד ב-1864, עוד לא היה, לא היו בתי ספר, היה בית ספר, בית ספר לבנים ש... שכן היה, ואחר כך היה בית ספר של אליאנס גם כן, אבל למעשה הבית ספר אבלינה דרוצ'י זה היה כשבא מונטפיורי לארץ ישראל, ביקר, אז הוא והמשפחה דרוצ'י לקחו תחת פיקוחם. בית ספר היה למעשה הצלה לבנות ירושלים. ומה זאת אומרת הצלה? זה גם מבחינה חינוכית וגם מבחינה מעשית, מכיוון שהוא נתן, הבית ספר בראשונה לא היה בית ספר מקצועי, אבל לימד מקצועות. לימד גם תפירה וגם ספרנות וגם פקידות. וכן כל הפקידים, הפקידות הראשונות שקמה מדינה, שעבדו בכל מיני מוסדות ממשלתיים, הם יצאו מאבלינה דרוצ'י. הייתי רוצה לשאול אותך, כשאבלינה דרוצ'י הוא בית ספר תיכוני? האם רוב המורים, או כל המורים היו אקדמיים שקיבלו לימודים באוניברסיטה, כשהיום מתחייב בבית ספר תיכון? רוב המורים היו אקדמיים. רוב, כמעט לא היה מורה שלא היה אקדמי. בתקופתי BA היה מינימום מה שהיה. בכן היו MA והיום PhD וכדומה. זה עברת שרוב צוות המורים היו מורות. צוות? המורות היו רוב והמורים הם היו מיעוט, אבל עם הזמן כמובן מקצועות היהדות זה נלקח מהמורות ומורים, מכיוון שהיו גם מורים רבנים והיו גם מומחים גם בעולם היהדות וגם למדו בוגרי אוניברסיטה. כמה שנים אני בערך 18 שנה. באותן 18 אבלינה דרוצ'יל בראשונה, הוא היה באמת סינתזה של חינוך כללי וגם חינוך מעשי. למשל, אני הזכרתי כאן פקידות. פקידות. כן, זה היה בית ספר. חוץ מזה, אנחנו, כשאני באתי, הכניסו גם מגמות. והמגמות הייתה מגמה פדגוגית שהיא, מכיוון שאנחנו הלא התמזגנו עם בית ספר התיכון של מסמינר אפרטה. אז מאפרטה, לאפרטה אנחנו היינו עתודה למורות לאפרטה. אז היה מגמה הומניסטית, מגמה פדגוגית, ואחר כך אני בזמני קמה מגמה פיזיקלית וביולוגית. כך שאנחנו כיסינו למעשה את כל המגמות האפשריות. אני הייתי בין אלה הראשונים שגם הכניסו למעשה מגמה מעשית, מגמה לבורנטית, וגם פקידותית. וזה למדתי עוד מבית ספר בית חנה שאני ניהלתי אותו, מכיוון שם היה, היה נקרא בית ספר שפיצר, שם לימדו הרבה מאוד, גם פקידות זה בנות, גם פקידות וגם תפירה וכל אותם הדברים, בישול וכדומה. זה תיכון היה שלימד את הבנות על מנת שהן תהיו יצרניות ולא רק סתם בנות. הייתי רוצה לשאול אותך לגבי ההישגיות. איזה מידה הנושא של ההישגיות? ובכן, בקשר להישגיות אני יכול להגיד לך שבערך אנחנו הגענו ל-98% של בחינות בגרות. של בחינות בגרות שבגרו. היום יש לנו ברוך השם כאן בירושלים, יש לי כאן אלפי תלמידות שאני פוגש, כי אני הולך ברחוב אז יש לי תלמידות שמלוות אותי ושואלות אני, אתה יודע, אמרתי לך שאני יליד 1913. אז ובכן, זהו דבר גדול מאוד. בית ספר אבלינה דרוצ'י זה היום תרם תרומה עצומה
לקידום הבנות. ובכן יש בנות, אני אמרתי כאן, יש מיניסטרית אחת שהיא גם כן בוגרת אבלינה דרות, שמיניסטרית הייתה דוסי. מה? דליה איציק, כן, אבל יש גם כן דליה איציק ויש גם סגן פרקליטת המדינה, יש לנו בכל מקום רופאות, עורכות דין, מה שאתה רוצה יש לנו. איך אני רוצה לשאול אותך, המסורת הבריטית של בית הספר נשמרה בתקופה שאתה דיארת? בתקופתי נשמרה המסורת הבריטית מכיוון שהיו עוד המורות שהן באו מאנגליה. והם שמרו על הלפית של המסורת הבריטית ולמדו הרבה יותר אנגלית. אנחנו לימדנו בערך 10 שעות אנגלית בו בזמן במקומות אחרים על מועבד. היה הסכם, כשהיה הסכם, זה היה ב-1961, אנחנו נהפכנו לבית ספר שהוא היה שוב תחת פיקוח, של פיקוח נגיד באופן חלקי פיננסי, של אגודת אחים לונדון. אבל אחר כך אנחנו אמרנו ב-1973 בית ספר אבלינה דרוצ'י, שהוא היה פרטי, 73 אני חושב, עבר לעירייה ונפח לבית ספר עירוני. אבל אנחנו עברנו עם נדוניה גדולה מאוד ו... העירייה לא התנהגה בסדר. העירייה קיבלה בערך באותו זמן כ-40,000 סטרלינגים על מנת לבנות את בית ספר, להרחיב את בית ספר. בית ספר למעשה היה מאוד מצומצם מבחינת המבנים. בזמני נבנו כמעט את אותם המבנים החדשים שאתם רואים, עוד אגפים. מכיוון שהוא התחיל בערך מארבע כיתות לבלתי מניות והוא ציין עם 28 כיתות. ועכשיו ברוך השם יחזירו לה את זה כל התכנון, יש הרבה מעלה לדבר על תכנון של משרד החינוך. אבל וכן אנחנו חינכנו את הבנות והשתדלנו לתת גם הצד היהודי וגם הצד ההומניסטי של יהיה תורה עם דרך ארץ. דרך אגב, אחת מהמנהלות הוותיקות וכמעט מהמייסדות של בניין זה הייתה גברת לנדאו. היא הייתה חסידה של תורה עם דרך ארץ. כיוון שהיא קיבלה את החינוך, היא הייתה ממוצא גרמני-אנגלי, אבל היא קיבלה את החינוך של שמשון, דוקטור שמשון רפאל הירש, הגרמנים, זאת אומרת חסידות כבר מודרנית. היא הכניסה את זה, וזו הייתה התשתית די בריאה שאנחנו המשכנו. בקשר לדבר הזה, בספר הזה שובר על קשרים חזקים מאוד עם התרבות הפרטית. כן. גם מבקרים והתלמידים מציירים לפעמים בשפה בשביל הרבה. כן. האם היו דברים דומים לבינים הלוואות שלכים אנגל? עד כל זמן שאני הייתי מנהל, היו היחסים טובים מאוד. והואים והיו עוד מורות אנגליות שהיו להן חזקות. הלא החזקה הייתה שמורה שהייתה מלמדת אנגלית והיא הייתה עוד מאותה תקופה שמדי שנה בשנה בחופש הם שילמו לה לבוא לאנגליה קצת להתעברר או להתבסק. אז ובכן זוהי הייתה באמת התקופה שזה בא, אבל עכשיו אינני יודע עד כמה גדעון הצליח להמשיך בזה. חוץ מזה, הגוורדיה הישנה שהייתה באנגליה היא נעלמה. עכשיו באו אנשים חדשים. אני עוד מדבר שהגוורדיה הזאת היא זכרה עוד את התקופה האנגלית הקולוניאלית כאן. אז ובכן היחסים היו טובים מאוד. אני בעצמי ביקרתי באנגליה והם מאוד מאוד כיבדו את בית הספר. קיבלו את כל העבודה ואת התרומה שבת ספר נתן לזה. אנחנו אחר כך נתן לך הרבה שאלות של אילנה ושל אבי לשומת הדברים. אני לא רוצה לדבור כרגע ברצף של האחרים. יש לי עוד שאלה אחת אחרונה לפני שאנחנו נעבור לצד השני של הטלפון. אולי אתה יכול לקחת קצת... אתה יודע בין כמה אני. אני לא יכול להרבה את האוזנייה, הרבה אינני יכול לדבר. אבל בבקשה. אני רוצה אולי שקצת מוצא
הנושאים של פעילות אולי קהילתית של התלמידים, חברתית, תנועות הדואר. כלומר, מעבר לנושא של תוכנית הלימודים על פעילות תלמידי בית הספר, בנושאים קהילתיים, חברתיים, של תנועות הדואר. אני אגיד לך את האמת, הבנות שלמדו, הן היו מאוד עסוקות, הן למדו הרבה שעות. אז במשך הלימודים הן לא יוכלו כל כך להתפנות, מכיוון שזה התחיל מ-8 בבוקר וזה הסתיים ב-3, ואחרי הצהריים הייתה פעילות רבה, פעילות חינוכית משלימה, ככה שהן לא היו, אבל בכל זאת, הן גם עם קשישים עבדו, הן הלכו לעזור לסייע ל... לקיבוצים, למשל, כשהיה כתפיף, אז הבנות יצאו. אחר כך עזרו לילדים חלשים לבתי ספר יסודיים. הייתה פעילות חברתית, אבל לזה לא הייתה כל כך מאורגנת. כיוון שבאמת הבנות שלנו היו עסוקות מאוד. זה היה שעה שלילית, היינו מסיימים ב3. ואגב, אנחנו לימדנו הרבה יותר אנגלית מאשר בתי ספר אחרים. אז גם והיו גם שיעורי עזר, היו באות אלינו תלמידות מבתים של עולים חדשים. היו חוגים אחרי הצהריים? היו חוגים אחרי הצהריים, חוגים רבים. ובכן, גם באנגלית וגם במתמטיקה. וגם במקצועות אחרים, אחר כך קטפנות, קצרנות ואומנות וריקודים, מה שאת יודעת, זו הייתה פעילות רבה מאוד. גם מוזיקה, ריקודים, גם מוזיקה, דרך אגב, המוזיקה ובכלל הציור, הדברים הללו הם היו מכיוון שהבית ספר שלנו הייתה עתודה לסמינר אפרתה, אז נתנו גם אומנות, וזאת אומרת שיעור, ומסביב לציור, הם מקצועות פדגוגיים. כך שתלמידה שגמרה למשל בית ספר תיכון, והייתה לזה, לא היה חדש. אני בעצמי לימדתי בסמינר סוציולוגיה למשל. אז ובכן, הפעילות הייתה רבה מאוד. ובכן, ככה, והיו לנו אפילו מבתים מזרחיים, שהם באו ההורים, הרבנים היום בוודאי כולם משפשת, אבל ההורים באו שאשחרר את הבנות לפני שעה 7 על מנת שהם לא יבואו בבית מכיוון שמפחדים שם שהחברה לא בסדר, זה בקטמונים וכדומה. אז ובכן, הייתה הפעילות רבה מאוד. בקשר לזה הייתי רוצה לשאול את השאלה האחרונה, בנושא האינטגרציה, איך בתוספת בית ספר שלנו הוא היה בית ספר אינטגרטיבי פר אקסלנס. אני חושב שאצלנו לא היה מקרה שאנחנו דחינו, חוץ משהייתה תלמידה שאני המלצתי, אני או הוועדה שהייתה מקבלת, המליצה שתלך לבית ספר תיכון מקצועי, והיה לנו כאן בצירות מזרחי, אנחנו שלחנו, כן שלא היו מסוגלות לגמור בבית ספר הומניסטי או מתמטי, ביולוגי וכדומה. אז לא רצינו שיבואו תלמידות שהן תרגשנה את עצמן לא טוב בבית הספר. היו בחינות כניסה? היו בחינות כניסה, היו גם בחינות כניסה. אז ובכן, והבית ספר היה בתקופתי 60 מעדות המזרח, 40 מעדות אשכנז. והיו אפילו לפעמים יותר. אבל זה לא יפריע, אנחנו, הפוסק הגדול, הרב עובדיה יוסף, הוא היה בא והיה, מתחיל לחוש חודש אלול, הוא היה נותן שיחות לבנות. תנועות הנוער, פעלו בקוצי בית הספר? תנועות הנוער. כן, בני עקיבא, וגם קצת הצופים הדתיים. ובכן, ליברליזם, זה היה גם מבחינה הזאת, היה באמת בספר, גם תורה, כפי שאמרתי לך, תורה עם דרך ארץ, באמת אני פוגש הרבה תלמידות, אני פוגש שהן עוברות את זה, כשרואים אותי במדרכה הזאת, הן עוברות במדרכה השנייה, אבל זה לא מפריע לי, מכיוון שהם התחתנו לו והם נקחו
לעניין אני יודע, רק אולי למסורתיות או אפילו חילוניות, אינני יודע, אנחנו, יש כך הרבה גם כן כאלה. ובכן, אבל זאת זה הפסיפס של בית הספר שהיה כאן, אבל יש, האבלינה דרוצ'ין, ואותה תקופה, ובכן, אני לא מדבר על תקופה ההיסטורית, אצלנו זה פרה-היסטוריה, אבל אינני מדבר על התקופה, מכיוון מאותה תקופה גם עשתה אבלינה דרוצ'ין, במיוחד בתקופת גברת לנדה, מהפכה בירושלים שאתם לא יכולים לתאר. אז אני בירושלים דאז, כלומר אני מדבר 1899, אני מדבר לפני 1894, העולם הדתי החרים את אבלינה דרוצ'ין. שנתב וחירום וכל מיני דברים והסוטניות שקם בית הספר, זה כאן לא ליקקו באותו זמן אם לא ליקקו דבש. ולכן אני אומר, אני חושב שבשביל ירושלים מבינים עבירות שלי, אני לא יודע, היום גדעון משתדל ללכת בעקבותיי, אבל אינני יודע עד כמה. אז ועכשיו החזירו את חטיבת הביניים, אני לא מכיר, אני הכרתי דיברתי רק פעם או פעמיים עם המנהלת של חטיבת הביניים, היא נראית בחורה מאוד תרבותית ותואר תארים, אז אני מקווה שהם הלאה ילכו, זו הייתה עבודה חלוצית. את הבנות שלנו אתה תמצא, בוגרות בנות שלנו תמצא בכל היישובים החדשים, בכל ההתנחלויות החדשות. זה היה ממש פנטסטי. אז אתה צריך להגיד תגביר קצת את קולה. על הבנות, על התלמידות, מכיוון אני למדתי בגימנסיה. כן. אני חשבתי, התייחסנו לבנות של אלימות דירות, דווקא אני מנסה להיזכר בין שפת פונקיאנים. ובמי שנייה, כאילו הם באו מכירים שפת פונקיאנים גבוהה יותר, הבנות של התלמידות לבין הדירות. כן, שמה? הם באו משכבת אוכלוסייה יותר חזקה. לא, יש שושי אולי כאן. אז אני חשבתי, שדעת עם... ובכן, כשאני הגעתי, אנחנו קיבלנו... רק דקה. ב-61 וקיבלתי את הניהול. רוב הבנות הם היו באמת מעדות... עדות מרק. אחר כך באמת כשהחינוך נהפך לחינוך, אז כן, אז התחיל באמת, התחילו לבוא גם כן מעדות מזרח. ומעדות מזרח באמת הייתה עלייה ב-61 באו מצפון אפריקה. הייתה עלייה, ואז אנחנו קלטנו הרבה בנות. והבנות הללו שאני קלטתי, אני זוכר, היו בנות שבאו משכבות מרוקאיות של האבות שלהם, ההורים שלהם הם כמעט היו אנאלפביתים. וכאן עשינו עבודה יפה מאוד וקשה מאוד על מנת לקדם את הבנות הללו. ואז בתקופתי, כשבאה נקיטה תת בת, אז אנחנו אפילו הצלחנו להעביר חלק מהבנות שיכלו ללמוד
גננות והיו גננות. ואלה יש לי תלמידות של מהפרוזדור, שהם גרו בפרוזדור בירושלים, ושם הייתה ההתיישות שלהם, שהם באמת התקדמו התקדמות רבה מאוד. אחר כך אנחנו התחלנו לקבל, אינני יודע מה היו משברים בבתי ספר, וגם בבית ספר מלא וגם בבית ספר חורף. אז התחילה נהירה גדולה, גם של אשכנזים וגם של ספרדיות. אבל הם כולם היו, כל הבנות היו משפחות דתיות, בעיקרון? העיקרון היה שהם משפחות דתיות, מעטות, מעטות, שאולי כיסו את זה, היה כיסוי, אבל רובם, אני יכול להגיד, 99% היו. אנחנו ניסינו לפעמים לקבל ולעשות בחורה שהיא לא הייתה כל כך דתית, אבל זה לא הצלח. אני רוצה לשאול אותך בנושא הזה, נושא המשמר. אנחנו קראנו שפעם הייתה משמר מאוד קפדנית בבית ספר לבנין הדלות. ואין מידה, אתם אמרתם על משמר חמורה, גם בנושאים דתיים וגם בנושאים של התנהגות, תרבות וכו'. אני רוצה להגיד לך, הייתה מסורת, הייתה אנגלית, וגברת לנדאו, שהיא הייתה המנהלת בהי הידיעה, מ-1899 עד 56, לא, היא הייתה עד 46. אז היא הביאה דפוסי חיים בבתי ספר, גם מגרמניה וגם מאנגליה. וכן התלבושת היחידה בקפדנות. בתקופתי כבר הייתה טולרנציה. וכן התלבושת, היינו מעוניינים בתלבושת צנועה. אבל אם היא לא דווקא באה בחולצה כחולה, אז אני לא שלחתי אותה הביתה. אז היא נשארה. אבל הצנועה, למשל, אנחנו התפרנו שהתלמידות לא תבונו במכנסיים או בחצאיות קצרות. ובכן, גם המורים, הסטאפ שאנחנו קיבלנו היה סטאפ של גם רבנים יותר מאוחר. שלימודי קודש לימדו רבנים, אבל עם השכלה גבוהה. זאת אומרת, הייתה עלייה צרפתית בשנות ה-60, יותר מאוחרים עזרנו מפריז, כמרו שם בית ספר תיכון וסימנה למורים, אפילו למדו באוניברסיטה, והם כאן הפכו לדתיים מאוד. ואז ובכן, האווירה הייתה דתית, ובכן, אלה חס וחלילה שהיו מחללי שבת, היו צריכות לעזוב את בית ספר. פרופסור לייבוביץ' היה שכן שלכם. כן. האם הבנות שלו באו ללמוד בבית ספר? הבנות שלו למדו במעלה. פרופסור לייבוביץ' הוא היה המפקח על בית ספר בית חנה. כשאני לימדתי וניהלתי את בית חנה, היו שני פרופסורים, מכיוון שזה היה בית ספר כשקיבלתי, לא רצו להכיר, אז אנחנו היינו גם תחת פיקוח בבית חנה, היינו תחת פיקוח אוניברסיטה. שני פרופסורים היו באים, פרנקל ולייבוביץ. ולייבוביץ' בא, ובבית חנה בנות למדו תלמוד. ותלמוד לימד, אינני יודע אם שמעתם על יהודי ששמו היה גבריהו. חיים גבריהו. חיים גבריהו. וחיים גבריהו היה מורה, והיה מורה חריזמטי. ולימד גמרא. פעם אחת בא פרופסור לייבוביץ' אלינו, עצור, אחר כך כששמע, השתתף בשיעור בגמרא, ושתתת בשיעור בגמרא, אז הוא אמר, אני מודה לכם שבאמת הזמנתם אותי, ישמע שיעור בגמרא, מכיוון שהתלמידים שלומדים גמרא בבית ספר מלא, הם הרבה יותר חלשים מאשר הבנות. אני רוצה באמת לשאול, איך היו יחסים בבית ספר מלא, עם בתי ספר דתיים אחרים בירושלים? בית ספר מלא היה בית ספר קו-אדוקציה. אז ובכן, אצלנו היה לו חת אדוקציה. אז ובכן, שם בוודאי הוא היה קצת, מבחינה דתית בלי שום ספק, הוא גם כן היה קפדני. אבל היו לו תקופות עליות וירידות, ובכן, התחילה שם העלייה, וזה תלוי מי שהיה מנהל. גם כן. ובראשונה אני באתי באופן מקביל עם פרופסור אורבך. אני רוצה לשאול אותך,
אורבך היה מנהל, שאחת, זאת מתקופת המלחמה אני מדבר אחר. ואחר כך, אחרי אורבך היה עוד מישהו, אבל אינני יודע, ואחר כך היה... כן, אז אחר כך הבית ספר, אבל למעשה אני לא רואה, אני אינני מתנגד לקו-אדוקציה, אבל אני חושב שהקו-אדוקציה היא קצת מפריעה לבנות וגם מפריעה. אתה יכול קצת להכין את הדיבור? מה היתרונות שבנות שבנות יכולות לדלות? ובכן, אני אינני חושב שזה, אני לא יכול לבוא לאיזה מסקנות חזקות מוצקות. אני חושב שהאווירה בנים ובנות היא יוצרת אווירה קצת יותר חופשית, יותר טולרנטית. אני אינני יכול להגיד, אני תמיד למדתי גם עוד בפולין. בנים בנים, בנות בנות. אבל באוניברסיטה למדתי בנים? לא, באוניברסיטה, גם אני לימדתי בקרקוב. זה היה בית ספר שמנה בערך כ-3,000 תלמידים, יסודי ותיכון, בית ספר תרמוד. שם לימדתי בנות ובנות ביחד. וכן, וזה לא היה בית ספר דתי, זה היה בית ספר מסורתי. אך שלימדו מסורת. אז לכן אני חושב, אשתי מסכימה איתי, שבנות ובנים זה רצוי שזה תהיה הפרדה. יכול להיות שהפרדה בתוך הכיתה. אני לא יכול לבוא לאיזה מוסכמות סוציות בקשר לזה, אבל זוהי דעתי. אני למדתי בבית ספר של גויים גם כן, בחת, מה שאומרים, או בנות או בנים, נפרדים. זהו. הילדים שלכם גם לומדות? הבנות שלי הן בוגרות הבנים לראש. גם כשניהלתם בית הספר? גם כשניהלתי. והיו בעיות עם העניין? לא הרגישו. על הבחינה, היה הבת הבחירה שהיא רופאה, אז לא היה לה אינצידנט. מורה המחנכת, עקפה אותה, היא דיברה איתה והיא עקפה אותה. אז היא עקפה אותה, אז היא באה באיחור לכיתה. אז המורה הזה שלימד בכיתה אמר, אל תיכנסי, את איחרת לכיתה, אל תיכנס. אז היא אמרה, אבל המחנכת עקפה אותי. לא, אני לא רוצה שתיכנס. אז הם אמרו לה, התלמידות קמו והגיעה לה, גם בת של מנהל, אתה יודע. אז הייתה לה פרוטק שהוא יכניס אותה. ובכן, זה אפיזודות כאלה יש הרבה. איך היינו מחפשים ביניכם, בבית הספר, הגימנסיה הזה שהוא שכן עליכם? היו דברים משותפים שהייתם עושים איתם? הייתה איזושהי היכרות בין שני בית הספר? היכרות הייתה, אבל לא היה לנו, למשל, קשרים חברתיים לא היו, אבל בתקופה, של המנהל שאני אמרתי, זה היה בתקופה של טוכמן, שהוא היה, הוא היה מפאיניק שרוף וכדומה, ועם התיאוריה שלו המרקסיסטית, מטריאליסטית, אנגליסטית וכל אותם הדברים. אז הוא היה, אבל הוא היה מורה מעולה, ואני יודע שהוא היה גם מתמטיקאי טוב ומורה מעולה וגם מנהל טוב. אבל אחר כך בא מיכאלי. אז מיכאלי לא רק זה, הוא ביקש ממני שאני אתן לו מורים, טובים שילמדו משנה, מחשבת ישראל וכדומה. באותה תקופה הייתה ממש, היה שיתוף פעולה. מהפרטה, לא מהפרטה. בבקשה? מהפרטה. לא מהפרטה, מהבלינה דרוצ'ים. הם שתלימו את לימודיהם ולימדו. כן, הם לימדו. אה, שלימדו בזה. כן, לימדו בגימנסיה באופן רשמי. כך שזה תלוי מי המנהלים, מבחינים. אם יש מנהל טולרנטי, אם יש מנהל קיצוני, כן, אבל לא הייתה הקצנה. גם בבתי ספר שלנו, באבלינה ברוצ'יט, אני התמודדתי, אם היו תלמידות שסתו, אני לא סילקתי אותן מבית הספר, אבל השפעתי. השפעתי עליהן, כן, היה קצת לפעמים דביאציות כאלה. אבל אינני יכול, רוב רובם, כמובן אחרי שהם הלכו לאוניברסיטה וכדומה, אז חלו שינויים. הייתה נשירה גדולה במשך השנים? נשירה לא הייתה, כמעט.
אלה שנרשמו בכיתה, מה שהייתה, מה שאנחנו קיבלנו, קיבלנו הרבה נמלא בנו. נמלא ומחורף. חורף הוא היה של אגודת ישראל, בעלי אגודת ישראל. אינני יודע אם יותר דתי, הוא חשב את עצמו ליותר דתי, אין עניין של יותר דתי. חורף עם יותר אולי הקפידו על כל מיני דברים, הקפידו. אבל אצלם תלמידות בבוקר התפללו ושמרו, והיה בית ספר אולי יותר חינוך, יותר דתי מאשר בבית. מכיוון שהיו רוב המורות והמורים היו מאוד דתי. אני רוצה לחדש את הנושא, חורב למשל, כשהבנות התקרבו לסוף הלימודים שלהם, הוא לא המליץ ללכת לצבא ואפילו לא לשירות לאומי, האם אתם? אנחנו אמרנו ללכת לצבא ולשירות לאומי. כן, עוד עד. כן, אנחנו היינו, חורב הלא, לא, היה לו תנועת נוער. אצלנו התנועת הנוער של בני עקיבא הייתה מעורבת. אז אנחנו לא התנגדנו, אני בעצמי גדלתי בתנועת הנוער והייתי ראש הקן בפולי והייתה מעורבת והיה הכל בסדר, בין בנים ובנות. הבנות שלנו הלכו לצבא ויש הרבה קצינות. למרות שידעת שהצבא הוא מעורב. למרות זה, אני ובכן ידעתי את אותן הבנות שהלכו לצבא והיו, הן היו בנות חזקות מבחינה דתית והן באמת נשארו. או בגרעינים של בני עקיבא, ששם בהחלט... זה היו בני עקיבא, הם היו מדריכות, ובכן זה נוער שהיה לו לוז, חוט השדרה. עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה פלאי. כן. אנחנו, כפי שאתה יודע, ארכיונאים, אנחנו רוצים להכין את הארכיון של בית הספר. כן. אנחנו מאוד מאוד התעכבנו שלא מצאנו חומר חשוב ויקר שציפינו למצוא בארכיון של בית הספר. האם אתה יכול להדריך אותנו, כיצד אנחנו יכולים להגיע לחומר חשוב לתולדות בית הספר, מי ראשיתו ועד למעלה? בקשר לאבלינה דרוטשילד, אני יכול לדבר רק מאותה תקופה. יש שם חומר רע. יש חומר רע וכל מיני דברים, אבל אינני יודע אם אתה מעוניין שמות, תלמידות וכדומה, גם כן. אז זה יפתור באמת, זה אתם יכולים לקבל ממשרד החינוך, מאלה שעמדו בבחינות בגרות וכדומה. אבל אנחנו רוצים לדעת מי זה תלמידי בית הספר בשנות ה-70 וה-80 של המאה ה-19. איפה אנחנו נמצאים? מאה ה-19. ה-70 וה-80 מאה ה-19, זוהי בעיה. אני יכול לתת לך פה בשב שמות של בוגרות, אבל אני צריך להיזכר. היו לנו מורות שהיו תלמידות בוגרות בית הספר. אבל הייתי רוצה לשאול, אולי אתה יודע איפה אנחנו יכולים למצוא חומר של בית הספר, אם זה חומר פרטי של מורים שהיו לשעבר או מנהלים, או חומר של בית הספר שנמצא, בבית הספר זה ידוע לך, איפה נמצא כדי שתוכל לתת? אני חומר של 90 ו-1890. גם יותר נוחה. לא, לא, אני רוצה להגיד לכם שאתם יכולים להתקשר עם אגודת אחים לונדון, אני אמרתי, ועליהם יש פרוטוקולים, יש להם פרוטוקולים של AJA, Anglo-Jewish Association, ובראשונה, זאת אומרת, מתקופתו של מונטפיורי אני מדבר, זאת אומרת שאני מדבר על שנות ה-70 של מאה ה-19. אז ובכן, יש מונטפיורי, לא רק משה מונטפיורי, יש קלוד מונטפיורי. קלוד מונטפיורי, ואחר כך יש שם הרבנים הראשיים שהיו באותה תקופה, וגם כן יש משפחת גולדסמית וגם משפחת הדיגדור, שהם התעניינו בבית ספר אבלינה דרוטשילד, באו לתערוכות והשקיעו כספים. זה היה שיתוף פעולה בתקופת, אני לא מדבר בתקופת לפני המנדט, יש למעשה רק תקופת הטורקים ששלטו, זאת אומרת אני מדבר מלחמת העולם 1912 עד 1918, שם אבלינה דרוטשילד כמעט לא תפקד, מכיוון שהלו גברת לנדאו גורשה מכאן, היא הייתה שייכת ל... היא גורשה ב-1915. היא גורשה 1912.
לא 12, 15, כן. נכון, 15, כן. גבור שאני כאן. אז מאותה תקופה אין, אבל שאר יש לישעיה, אפילו מתקופת של כמל פחר, יש גם כן, יש חומר של באנגליה. וזה רצוי מאוד שאתם פשוט תכתבו, אתם יכולים אתם יכולים להסתמך אפילו ולכתוב שהמנהלים עליי רוזנגרטן וזה חושבים שאצלכם יש חומר רעב ואנחנו מעוניינים למצוא את החומר, היינו מאוד שנקבל רק פרוטוקולים מכיוון שהייתה גם כן הייתה קורספדנציה בין בית ספר תיכון דחן לאנגליה, דיווחים. אני מדבר עד גברת לנדה, אבל הייתה מדווחת, היה נוהג שכל שנה בשנה, היא הייתה נוסעת פעמיים בשנה, הייתה נוסעת לאנגליה ומדווחת איך בית ספר גמר. היו זמנים שבית ספר הגיע לכמעט 680 תלמידות. אצלנו בית ספר הגיע ל-800 תלמידות היה, הזמן קצר. ובכן אני ב-78-9 זה כבר את החטיבה העברנו, את המכוננות העברנו, אז אני לא הייתי מעוניין שיהיו שתי חטיבות. ואחר כך בא יסלזון, אז אני שמחתי מאוד שיסלזון פתח ובנה את הבית ספר. דרך אגב, הסגן שלי היה אחר כך מנהל בבית ספר אמליה, זה כהן. אהרון כהן, אינני יודע שמעת. אז ובכן, הדברים... אהרון כהן שואה של גאולה כהן? גאולה כהן, כן. אהרון כהן שואה של גאולה. גאולה כהן, כן. אהרון כהן שואה. כן, אז זהו. עכשיו הוא עובד אצל נבון, לפי דעתי. ברשות הלדינו. כן, הלדינו. הוא האתר של שרנו, כן. כן, אז ובכן, זה מה שאני יכול לספר לכם. ובכן הרבה דברים הלא, אתם צריכים לדעת שבגילנו, אם רוצים, אם לא רוצים, יש דמנציה. שכחון, יש. ובכן, לא, אם אפילו לא רוצים. ובכן, באים על ה... יש לי כאן, הלא, אני הייתי בפולין. אני אראה לך, אני הראיתי, לא? סליחה. סליחה, אוקיי.